איך היה? אדיר. בואי נעזור לך, כן? לא, זה בסדר. מסתדר. היי! שירן. שירן, אני דיברתי עם אמא שלך, היא בדרך? עוד מעט. לא, פשוט כבר מאוחר לי. תכף, אל תדאגי. אבל את מכונה, כן? נותן גז. רגע, זה קשור טוב? קשור. מה? בסדר? איך היה? היה כיף, אבל טיפה רגוע מדי. אני הייתי בטוחה שלשירן יש פחד גבהים. כן, אבל איתי שם. טוב, נו, אולי עבר לה קצת. נראה לי שכולן עולות על הסולם רק בגללו. ולי נראה שאריאלה דווקא תקועה על מישהו אחר. מה? להביא על אופק שלו של אריאלה לעבור? ממש לא. את בטוחה? דווקא נראה לי שהוא מתכוונן עליי. לא, אל תעשי, תקשיבי, כדאי לך. תעשי את זה. היי, ראיתי שהסתכלת עליי. אתה מאוד ישיר, אבל אתה טועה. אבל ראיתי. אולי זו הייתה אשליה אופטית. אוקיי. אם תשני את דעתך, אני בצד ההוא של המסיבה. אשליה אופטית? טוב, נראה לי שזאת האשליה האופטית שאת צריכה. כן. הנה, וגם זאת. הנה היא. איזה אדרנלין. מה עבר הפחד גבהים? ברוך רופא חולים. 11:30 תגידי לי שאמא שלך בדרך. אריאלה, תקשיבי, בואי פשוט נחזור עם אחד מהחבר'ה פה, פליז, מה זה בא לי להישאר? אולי באמת תישארי. מה, איתי ייקח אותך אחר כך, נכון? אני באמת צריכה ללכת. נו יאללה, שעה, לא היינו פה. רצית לנהוג, לא? אני לא יכולה. אני אתן לך לנהוג קצת בשטח, בדרך. תקשיבו, אני באמת צריכה ללכת, אוקיי? אני באמת. תשארי קצת, לא אכפת לך כמה דקות. היא כזאת כבדה, אני אומרת לך, אל תהיה כזאת. די, אני צריכה ללכת. תעזבו אותה. בשעה כזאת היא צריכה להיות זמינה. לאן? אני נוסע להביא אותה. גיורא, תרגע, עוד לא 12. היא תחזור והכל יהיה בסדר. היא לא תאחר, אני מבטיחה לך. 12:01, היא לא פה, אני על הג'יפ. את יכולה לפחות לנסות להתקשר לאחת החברות שלה? גיורא.
היי, היי, נוצ'קה, הכל בסדר, למה איחרת? חזרתי הכי מהר שיכולתי. אריאלה, גשי הנה בבקשה. למה את לא זמינה? תראי, אמר. אריאלה, אני אומר שוב, גשי הנה. כן, אבא? מעבר לעובדה שאיחרת, יש עוד משהו שאת רוצה לספר לי? לא, למה? איך הגעת הביתה? אמא של שירן. אני שואל אותך פעם נוספת. בטוחה? כן. לא. אני מציע לך עכשיו לא להתחצף, כדי לא להחמיר את המצב שלך גם ככה. יש משהו שאת רוצה להגיד לי שאת מסתירה ממני? לא, כי אני לא מסתירה ממך כלום. גיורא, פעם אחרונה. את בטוחה? כן. אוקיי. תורידי בבקשה את המכנסיים שאת לובשת. גיורא, מה אתה עושה? נאווה, תניחי לי, אני יודע מה שאני עושה, תורידי אותם. למה שתגידי לעשות דבר כזה? תורידי. גיורא. נאווה, אני מבקש ממך. תורידי אותם. אוקיי. תרימי. תקשי בבקשה לארון חשמל ותביאי את מה שאת מוצאת שם. אריאלה. ראו אותי חמודה, הכל בסדר, תחזרי למיטה. לכי לישון. לא הבאת? לא הבאתי מה, גיורא. אין שם כלום. טוב, תביאי את התיק שלה ותוציאי את מה שאת מוצאת שם. בסדר, אמא. אין שם שום דבר סודי. לצערי, אני צריך להעניש אותך. גם על מה שעשית, וגם על זה שניסית להסתיר את זה מאיתנו. גיורא, חכה רגע, אתה הולך עם זה רחוק מדי. תניחי לי, גם ככה זה קשה לי. איפה המספריים האדומים? מה אתה הולך לעשות? אני רוצה לדעת. ואני רוצה לדעת למה היא נותנת לי פה מסכת שלמה של שקלים והסתרות, ואת מצפה שאני אמחל על זה כפיים. יודעת שהילדה שלך נוסעת בטרמפים באמצע הלילה? גברים שרואים אותך חצי ערומה באמצע הלילה.
אני לא צריך לספר לך מה שעובר להם בראש. מה, אם מישהו היה אונס אותך חס וחלילה, היה נשאר רק להצטער על ההתנהגות חסרת האחריות שלך. את רואה את המכתב הזה? בתוך המעטפה הזאת יש כאב של אנשים שחיים שלמים נהרסו להם בגלל טעות אחת. למעשים יש תוצאות. עכשיו את תישארי כאן עד 6 בבוקר, כדי שאנשים יוכלו להתרשם מאיך שאת נראית, ולהחמיא לך על ההפקרות שלך. אם לא תשלמי על הטעויות שאת עושה, לא תלמדי להימנע מהן. תודה, אבא. תודה שאתה מעניש אותי כדי לחנך אותי. לכי לישון, נאוה. אני נשאר לשמור עליה. איך אני יכולה לישון כשהיא עומדת שם ככה? היא עוברת את הגבול ואנחנו צריכים לתפוס את זה בזמן. אני רוצה לדעת איפה עובר הגבול שלך. בזמן האחרון נראה לי שאתה בעצמך מאבד אותו. אני בטוח שהיא מספיק חזקה כדי ללמוד מזה לקח. מה את עושה? אולי אני לא מספיק חזקה כדי להישאר פה ולראות את זה. בוקר טוב. בוקר טוב, אריאלה. לא חושבת שהוא כל כך טוב.
מתי בפעם האחרונה איפסנו שעונים? גם אצלך עוד לא 6. די, אבא, באמת. באמת מה? אני חושב שהייתי די ברור כשאמרתי 6 בבוקר. דקה 6. דבר על דקה הבדל, אבא, אני רוצה לישון. אפשר להספיק המון בדקה. המון. את חייבת שיהיה לך ערך לזמן, לדיוק. דווקא כשרוצים משהו אחר, אז הדיוק נעשה הכי חשוב. בואי. אני רוצה לראות אותך. בסדר את המיטה בדקה. קדימה. קדימה, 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 קדימה. אריאלה, אני מתחיל. דקה. ו40 שניות. 20 שניות. דקה. די, אי אפשר. בטח שאפשר. הכל בסדר. בואי תנסי שוב. עד שתצליחי. קדימה. דקה. הכל בסדר, אילוז יחכה. יש לנו את כל הזמן שבעולם. מה זה? עזבי את זה, תראי לי את היד שלך. זה כלום. בואי, אני אחטא את זה, נשים על זה פלסטר. אני מבקש מאמא. בסדר. לכי לאמא שלך. תיזהרי. ומעייפות נסיכה שלי. הלכי לישון טוב. כשתקומי ניסע למעיין עם רעות. יש לו עיניים הכי יפות בגן, ושמה הכי יפה בגן, לפה הכי יפה בגן. וכמה שמעריצים יותר. נוצ'קה, תשאירי איתנו. אל תקראי לי נוצ'קה, אני חושבת שאני שונאת את זה. טוב. לפעמים להגיד אריאל זה קצת ארוך. יכולת לקרוא לי נועה. לא מתאים לך נועה. אבל אני רציתי מאיה. בשביל מה את נוסעת מסביב עכשיו? שפעם אחת השער פתוח. אני מעדיפה מסביב. זה הרבה יותר קצר משם. אבל כאן הדרך יותר נוחה. את יודעת שמבחינת האבא השטח הזה מחוץ לתחום. אז לפחות תסבירי לי פעם אחת למה זה מחוץ לתחום. כי
כי הוא אמר. ואם הוא אומר שיש שם ג'ירפות, אז יש שם ג'ירפות? זה רק מראה כמה את פוחדת לעשות משהו אחד לא כמו שהוא רוצה. את יודעת טוב מאוד שלא כל דבר אני עושה כמו שהוא רוצה. תראי, כל החברות שלי כבר נהגו באוטו של ההורים שלהם לפני הטסט. ממנו אי אפשר אפילו לבקש. אפשר לחשוב שלא נהגת מספיק ברכב של המורה שלך. זה לא אותו דבר. אני רוצה לנהוג בשביל הביטחון שלי. בגללכם אני אכשל בטסט. איך תנהגי? אתם כפכפים. אז אני אנעל את הנעליים שלך, נו די, אמא. ואם יתפוס אותנו שוטר, שתינו נקבל שלילה. איזה שוטר באמצע הפאקינג שטח הזה? אריאלה, אם יקרה משהו, מה אני אגיד לאבא? את רואה? מה אני רואה? אני רואה שאני לא רואה כלום בגלל הסלעים האלו. את יכולה עכשיו לצאת לכוון אותי? ממש דרך יותר נוחה. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל בדרך חזור אני אתן לך לנהוג. עכשיו אף מילה, בסדר? כולם לשיר איתי ביחד. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי... מה, כבר נגמר בקבוק אחד? בטח, שתה יותר ממה שהיא שמה לי על הראש. לא, אני לא. נכנס לי לעין, צורף. מה נכנס? איפה? מה את בוכה? איך יש לך במים? רק אל תכניסי את השיער למים, כי זה לא יעבוד. חצופה! מגיע לך. חוטי, תביאי את החולצה שתוכלי להיכנס למים. די, פוחד שאני רק על הבגד. עובד. ציארי, תקחי קצת לגן. כן. נכון? יש אותות אם אתם רוצות. אמא, אתה מסתכלת על הכביש. זה בסדר, אני מסתכלת. טוב, בואי נתחלף. את יכולה לצאת לכוון אותי. אמא, קומי, נו. אמא, קומי. נו.
בואי! בואי לפה, בואי! בואי. בואי, תעזרי לי להרים אותה, בואי. בואי. אני לא יכולה. את יכולה, בואי כבר, נו! תתקשרי למד"א. עד שהם יגיעו כבר יהיה מאוחר מדי. בואי. נכונה. קדימה. תפתחי את הדלת, נו. עוד, נו. אוקיי, תעזרי לי מהרגליים. אוקיי. אמא, בבקשה, אמא, תתעוררי. אמא. אסור להעמיד פה את הרכב, תעיפו אותו מפה. תגידי, תשארי פה, אני כבר חוזרת, תשארי פה. תקחי את הכפפות, בבקשה. תפתחי כבר. אני שמה בסוף. תן לי את הטופס. קח את זה, תן לה את זה. תן לה לשתות. תני לאחותך. שלום, אפשר דקה? היא שלך? הגיעו לכאן לפני בערך שעתיים. אריאלה, אני גדעון, אני רופא. אני דיברתי עכשיו עם הצוות הרפואי שמטפל באמא. אריאלה, את בטח כבר יודעת שאמא נמצאת בקומה. אני רוצה שתדעי שיש הרבה מקרים של אנשים שיצאו מקומה. בעיקר בימים הראשונים. אוקיי. תיכנסי לראות את אמא שלך. קדימה, אריאלה, כנסי. זה היה מפחיד. אני יודעת, מתוקה שלי, יהיה בסדר, את תראי. בואי, אריאלה, תורידו נעליים ובואו לשולחן. יש אוכל חם. יש קצת גולש שאמא שלכם הכינה. אני לא רוצה לאכול. את חייבת. למה? כי צריך. סבתא, מה? אמא אף פעם לא מכריחה מישהו לאכול משהו אם הוא לא רוצה.
לא נוח לי להגיד את זה, אבל זה אחד הדברים שמאוד כואבים לי. שאת אימא שלכם לא לימדו שילדים צריכים גם קצת גבולות. רעותי, תגידי לאחותך שהפעם אני אבליג. אבל אם היא תמשיך בהתנהגות הזאת, אני לא בטוחה שאני אצליח להבליג עוד פעם. אריאלה, סבתא אומרת בסדר, קוטי, שמעתי. לפחות שאני כאן, גברת, אני מצפה שתדעי לשמור קצת על גבולות. Fantasztikus! Na most tegye a kezét az önerőt lévő dobozba. Attól a pillanattól kezdve, hogy azt mondom most, 10 másodperccel lesz kitalálni, hogy mi van a kezében. Most! Kicsi, síkos a felülete, hát egy undorító tengeri volt. Jó válasz! למה את לא הולכת לישון? את רוצה שאני אסרק אותך? בסדר? כן. תקבלי עונש, נכון? כן. אבל את לא צריכה לדאוג. למה? מגיע לי. רעות. גם ככה הכל קשרים. היית גיבורה היום.
נכנס. מה אתה הולך להגיד להורים שלו? את האמת. איזו אמת? שאני אחראי על מה שקרה. שאני מצטער. אתה לא צריך להגיד כלום. הם אומרים שהכל בסדר, שהם יודעים שלא התכוונת. שואה רוצה שיסלחו לך. באמת? לא. אומרים שגם לפה הגעת באיחור. שאתה פחדן, שלא תצליח לחצות את כל השביל. הם טועים. אפילו נאוה תגיד להם שהם טועים. לא יכולה לדבר. אתה לבד? קדימה. בוא נראה אותך. אולי זה בכלל לא הקומה שהכנתי בה. אין עוד הרבה קומות, נעבור בכולן, בסוף נמצא. אולי כבר פספסתי את המקום. אם פספסנו, נתחיל שוב מההתחלה. רק תגבירי את הקצב בבקשה. אין לי כוח. התעייפתי. כולנו עייפים, אריאלה, קדימה. אני רעבה. לא אכלתי כלום אתמול בבוקר. תדע לך שסבתא התנהגה איתו כמו משוגעת. אריאלה, אני מזהיר אותך. תנסי לפחות להיזכר ליד איזה צבע חנית. אני פשוט חושבת שאולי עדיף לא להשאיר את רעות לבד איתה. אריאלה! בשעה טובה, תיכנסי עכשיו לרכב, אני אקח אותך חזרה לקומת כניסה. תיק שלי בבגאז'. אני יודע שאת שכנעת את אמא שלך לתת לך לנהוג. ואני גם יודע שאת מרגישה אשמה על מה שעשית. ובצדק את מרגישה אשמה. אני גם יודע שאת מחכה לקבל עונש על מה שעשית. אבל מה שאת צריכה לדעת זה שממני לא תקבלי שום עונש. אני לא רואה שום עונש שיכול לעזור כרגע. אני אמצא עונש כזה. זה לא הזמן לדבר שטויות עכשיו. אני נוסע להביא כמה דברים מהבית. תעלי עכשיו לחדר של אמא שלך ותחכי שם עד שאני אחזור.
תגידי, ילדה, לאן את צריכה? מה, לאן את צריכה? איזה לאן את צריכה? תקשיבי, אנחנו הולכים לעשות על האש בסטאפ, את רוצה לבוא? אבל שבי באמצע. פשוט הרגליים שלי ארוכות מדי. רק הרגליים. אז מה, איך קוראים לך? איך קוראים לך? מה, אתה מפגר? מה היה? יותר טוב תסביר לה מה המשחק. טוב, תקשיבי, מאיה, זה הכללים. אחד בוחר פה מילה, ואז כל השאר צריכים לשיר שיר עם המילה הזאת. מי שמהסס חוטף. א', סטופ. שין, שמיים. וילדה קטנה שהיא שלי, וחתיכת שמיים. תחת שמיים ריקים. אני לא מסוגל יותר לראות בשמיים השתלבות של עינייך הכחולות. חומות, לא? נועם? מה? תביאו לו עכשיו אגרוף. תביאו לו. טוב, אז הבנת משחק? עכשיו, בגלל שאנחנו לא מרביצים לבנות, אז אם את מפסידה, אז אנחנו נצטרך להוריד חולצה או משהו. ילד. תירגע, מה אתה רוצה? צוחקים איתה. לא נפגעת, נכון? א', סטופ. מ', מפתח. מפתח. ילד מפתח, חבוד בחלל, משחק טלוויזיה ומות. אחי מילת, כן מילת מפתח. כשהיא מתחשק לך לפעמים, נצורך לדלת הקסמים, בוא ותן לך מפתח, קח ותהיה שמח. אורח. אורח, סליחה. נו, אפשר לבשל את השיר הזה כבר. לא, אבל זה משהו אחר, זה על מילה אחרת, די. מה איתה? אין לי שיר. את לא באמת חייבת, לא. משחק זה יפה יש לך. אני לא מתגע בו ככה. אני יכול לגעת? איך, פוסמה! תעצור בצד! תעצור בצד! פאק, תגיד לי מה, את לא שולטת בעצמך? מה נסגר איתך? צאי החוצה כבר, צאי החוצה. את יכולת להגיד שאת עומדת להקיח, חתיכת דוחה. פאק. טוב, כנס כבר. הוא כנס פנימה, בוא ניסע מפה. לא מעניין, תיסע כבר. יאללה, יובי, סע. הלו? רעות. אריאלה, איפה את? אני פה, איפה את? אני בבית חולים, לאן נעלמת? מה עם אמא? אותו דבר כמו מקודם, לאן נעלמת? אל תדאגי, יפה שלי. אני אחזור בקרוב. כשאמא תתעורר. מה אני אגיד לאבא? קוטי, תקשיבי לי. בשום מצב אל תגידי לו כלום שדיברנו. זה סוד שלי ושלך. את יודעת שהוא ימצא אותך. אני אלך למקום שבו אני בטוחה שהוא לא יחפש אותי. אריאלה, איפה את? טוב, אני חייבת לנתק. נשיקה באף. תחזרי אליי. ילדה, התיק שלך.
בסדר? מה אתה רוצה? אל תקרב אליי. אני רק רוצה לשחרר אותך. לא בא לי. בא לי להיות ככה עם הדבר הזה על הרגל שלי. למה נכנסת לפה? כשלט שאסור. אפשר? בכל זאת תגידי לי איך קוראים לך? מאיה. מאיה. אני בן. אני מקווה שזה לא כואב לך יותר מדי. כאב זה עניין יחסי. שואלה יפהפייה תפסת. נראה לי תפסת לך בת זוג. ממש. לא הגזמת בכלל, מי זה? מאיפה הוא צץ פתאום? רגע, סיטון, אני שנייה משחרר אותה והיא יוצאת. יאללה, תביא את זה. אני מסתדרת. לא יכולתם לשים שלט זהירות מלכודת? שואלים לא יודעים לקרוא. יאללה, אני אלך ברגל לחממה. רוצה שאני אשאיר אתכם לבד? אתה מוכן להירגע? למה, מה עשיתי? לא, אני בא איתך. תעצרו! קראתם לי תנ"ל! תעצרו כבר! ילדה, תמיד את זורקת אבנים על אנשים שבאים לעזור לך? רק כשהם תופסים אותי במלכודת. אני הולך להביא דבק מהבית. אתה לא נשוי, נכון? למה את שואלת? מה, אני אראה לך גבר לא נשוי? אנשים תמיד מסיקים מסקנות סתם. אז אתה נשוי? לא? למה את שואלת? לא חשוב. אני צריכה מקום לכמה ימים. אין לי איפה להיות. אני מצטער, אבל את תצטרכי למצוא מקום אחר. אנחנו עסוקים פה בעבודה, זה לא צימר. אז אני אעבוד.
לעשות חקלאות, זו עבודה קשה. אתה אומר את זה בגלל שאני בת? לא. אני לא מכיר גם הרבה גברים שיש להם את הכוח סבל שצריך בשביל לעבוד פה. אני בטוחה שיש לי יותר כוח סבל ממה שיש לך. אם אתה מצליח להישאר יותר זמן ממני, אני עפה מפה. אם לא, אני עובדת כאן מעכשיו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. למה את עושה עם זה? מה יש לך? התקבלתי? בסדר. לא צריך. זה תרופת סבא. אומרים תרופת סבתא. תגידי את זה לסבא שלי. תני לזה להסתפק רגע. קחי את המזמרה. עכשיו תקטמי אותו הכי קרוב שאפשר לקצה. לא, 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 לא. פה, בקצה. בדיוק. יפה. את זה שימי כאן. סיכה. שימי את זה כמה שיותר במרכז. טיפה. בדיוק. בעדינות. טוב, יפה. עכשיו את שמה את זה בזר, את רואה כלפי חוץ, וכמה שיותר צמוד אחד לשני. יותר צמוד, עוד אדום. בדיוק. כאן. ככה. בסדר. הנדסה, נגלן, צנחנים. עושים הרבה לצבא, אה? כן. מה תעשה אם יש שלום? אל תדאגי. יש לנו גם לקוחות של מחלות, מוות טבעי, תאונות דרכים. מה היה? מחניק פה, אני צריכה אוויר. כן, בטח, צאי להפסקה. אני ניסה להביא משהו לסבא שלי, אני אחזור עוד מעט. שש, שבע. צריך לחזור לעבודה. צריך לחזור לחממה, יש לי הרבה עבודה. אני סומך עליי. סיטון, אני צריכה שתעזור לי במשהו.
למה שלא תבקשי מבן? אין לו משהו באמת, באמת משהו מיוחד. הייתי שמת לב לזה גם. הוא יכול לעזור לך בכל דבר, באמת. בן לא יכול לעזור לי בזה. קרה לך פעם שהרגשת שמשהו כל כך כואב לך בפנים, שאם אתה עושה משהו עולה מתפוצץ לך בתוך החזה? כואב לי בכל הגוף. קשה לי אפילו לדבר. איך אני יכול לעזור לך? מה את עושה? מה את עושה? מה את עושה? לא, את... אני לא מטומטם, אני יודע שזה אסור. תשימי, לא, לא, אני לא... למה? תלבשי את החולצה שלך. תלבשי את החולצה שלך, אני יודע שזה אסור. תלבשי את החולצה. תסתכל עליי. לא קרה לך ככה. לכן צריכים להישמר בטמפרטורה נמוכה, זה מעכב את הנבילה שלהם. תתלבשי, טוב? תיגע בי. לא רוצה. אני רוצה. אני חייבת, בבקשה תיגע בי. כן? איפה? איזה, למה עשית את זה? חשבתי שזה סתם. שערי פה, בסדר? אני יוצא. שערי פה כמה דקות, רק אחרי זה תצאי, את תצאי אחריי. שמעת? את תצאי אחריי! שערי פה! טוב, למה עשית? סתם. אתה יכול לעזור לי בבקשה? אתה יכול בינתיים להרים ולהוריד לה את היד. זה עוזר למנוע את ההתקשות שלה במפרקים. אולי תצא קצת? אני אקרא לך כשאני אסיים.
אריאלה, תנסו להגיד את מה שאתם רוצים בפחות מ5 מילים. אריאלה כאן? לא. איפה היא? כנראה אצל אחת החברות שלה. למה נראה לך? דיברת איתה? ניסיתי והיא החליטה לא לענות. אתה לא מודאג? היא תחזור ברגע שהיא תבין שהיא עושה טעות. רעות איתך, אחותך לא דיברה? אני מציעה שתסיים לאכול ואני אחליף אותך פה קצת. אני בטוחה שיש לך דברים חשובים לעשות. לא יודע. לא יודע. מאיה? מאיה, את שם? מאיה, זה לא משחק. זה מסוכן. זה 2 מעלות בפנים, את יכולה לחטוף היפותרמיה בלי שתשימי לב. תעני לי! עזוב אותי. מאיה? תני לי רק להיכנס לראות שאת בסדר, אני מבטיח, אני לא מכריח אותך לצאת. די. בואי נצא. אני מבין שמשהו קשה עובר עלייך. ולא יצא שום דבר טוב מזה שאת תשבי פה ותסבלי ככה. בואי החוצה, עכשיו. את צריכה להתחמם. אתה רוצה לעזור? אז תעזוב אותי. די. אני רוצה להישאר פה. אז אני נשאר פה לקפוא ביחד איתך. סיטון, תסגור את המשלוח. כבר הגענו. אנחנו צריכים להיות בשקט.
ישנת? כמה שעות. צמאה? את רוצה לספר לי מה קרה לך? למה יש לך נשק תלוי על הקיר? סבא שלי, הוא קיבל את זה מהצבא אחרי שאבא שלי נהרג. הוא לא יורה כי הוציאו לו את המכלול ויצקו ברזל בפנים. אם לא בא לך לדבר על זה, אני מבינה. אני בא לדבר על זה. לפעמים זה עוזר. זה גם מהשאלה? כן. זה עובד? בטח שזה עובד. אם מצאתם את הקלטת הזו, סביר להניח שעברו לפחות 100 שנים. אני אתאר לכם את הבחורה היפה שיושבת מולי, כדי שתדעו איך נראו בחורות יפות לפני 100 שנה. ובכן, העיניים שלה נמצאות בדיוק אחת ליד השנייה, ואף נמצא מעל הפה. נשמע מוזר? תאמינו לי שככה זה היה. אם מצאתם את הקלטת הזו, סביר להניח שעברו לפחות 100 שנים. איזו להקה זאת טרונדיים? זאת עיר, נורווגיה. זה שידור של משחק של נבחרת ישראל באליפות שהייתה שם. אבא שלי היה הקפטן. אני מקשיב לזה הרבה. זו ההקלטה היחידה שיש לי עם הקול שלו. אני רוצה לשמוע. היה משחק מאוד קצבי, ועשינו כל מה שיכולנו. אני חושב ששיחקנו מצוין, אבל הם שיחקו יותר טוב. זה לא מה שחשוב. העיקר שהצגנו כאן את המדינה בכבוד. אני חושב שהחבר'ה בירושלים יכולים להיות גאים בנו, שבאנו עד לכאן ונתנו את כל הנשמה בשביל המדינה שלנו. בזמן שאנחנו פה משחקים, בארץ אנשים שומרים על הביטחון, וזה מאוד מרגש לייצג אותם. מקווה שבפעם הבאה גם ננצח. תודה לאריה קליימן ונבחרת הקדטים, בחזרה אליכם. הקול שלכם דומה. כן. אומרים לי כל הזמן שאנחנו דומים גם במראה. באמת דומים. סיטון היה לידו כשהוא נהרג. סבא שלי אומר שהוא יצא קצת דפוק בגלל זה. את המפקד שלו דווקא קידמו.
אחרת הם היו צריכים להודות שבגלל השחצנות שלו אבא שלי מת. פגשת אותו? אתה מפקד שלו? לא. אני גם לא חושב שאני אי פעם אפגוש אותו. אפילו לא מצטער על זה. אתה יודע. 20 שנה הוא לא דרך פה כדי לבקש סליחה מסבא שלי. אפילו לא ענה על אף מכתב מהמכתבים ששלחנו לו. הכל בסדר? כן. אני פשוט עדיין מאוד עייפה. כן, אני גם עייף. לילה טוב. לילה טוב. אני נכנס. מה אתה הולך להגיד להורים שלו? את האמת. איך האמת תעזור להם? אתה יודע שאם היית מגיע לשם דקה אחת קודם לא היינו צריכים להיות פה בכלל. אולי. אבל איך יכולתי לדעת את זה? מה? לא ידעת שמפקד צריך להגיע בזמן? אריאלה? מתי בפעם האחרונה איפסנו שעונים? מה? אריאלה, את שוב לא עונה. אני מאוד מקווה שאת מבינה את הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. ואני מציע לך לתפוס את עצמך בידיים ולהגיע לבית חולים, או לבית של סבתא שלך, עד חצות. זה ברור?
פחות מ5 מילים. אריאלה זה אבא. אני מאוד דואג. אני מבקש, אם את שומעת את ההודעה הזאת, תחזרי אליי. את רוצה משהו לאכול? אני לא רעבה. את רוצה קינדר בואנו? לא, לא בא לי כלום. רעות? מה? עם מי את מתכתבת? מה? עם אף אחד. רעות, מתי בפעם האחרונה דיברת עם אחותך? בסם כן בא לי קינדר. לא. אני שואל אותך פעם נוספת. מתי דיברת עם אריאלה? לפני שנעלמה. ומאז היא לא התקשרה אלייך? אני לא יודעת. רעות, אני מבקש ממך, מתי דיברת עם אריאלה? אבא, אני הייתי לא בסדר. אני שיקרתי. הגיע לי עונש. אני בטוח שלא התכוונת לשום דבר רע. היא אמרה לך איפה היא? היא לא אמרה לי. אני אמרתי לה לחזור. היא אמרה שהיא לא תחזור עד שאמא תתעורר. מה? היא אמרה שהיא לא תחזור עד שאמא תתעורר. קחי את הדברים, בואי. שלום לך. לאן את צריכה? פה בתוך החווה? לא משנה. וואלה.
יש ימים כאלה. יורא, אתה שומע? אני נותן לך את האיכון. כן, יאיר, אני שומע. רעות, תכניסי לפה את המספרים שיאיר אומר לך. שלום לך, רעות, את שומעת? כן. 50, 43, 31, 34, 59, 34. הספקת? כן. יופי. תודה, יאיר, אנחנו בדרך לשם. אבל מה זה המספרים האלה? זאת הכתובת שאריאלה נמצאת בה. In 800 meters, turn left. זה היא עושה כאן. You have reached your destination. היי, זאת אריאלה. תנסו להגיד את מה שאתם רוצים בפחות... איפה היא, אבא? למה אנחנו לא נכנסים פנימה? שער פתוח. את מאוד יפה. כמו צדף. נעבור אחורה? בטח. בטח. אריאלה! אריאלה, את שומעת אותי? אריאלה, תחזיקי חזק. אריאלה, את שומעת אותי? אריאלה, אני פה. וואלה. אני אדאג להכל. רגע. מה קרה? אני אף פעם לא עשיתי את זה. אדרבה. בהתחלה זה יכאב, אחר כך יהיה נעים. הכל יהיה בסדר. כמה שאת
אריאלה, בבקשה, איפה את? אריאלה! אריאלה! אני פה! אריאלה! אריאלה! אני פה! אריאלה! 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 אריאלה, אנחנו פה! איפה את, אריאלה? אריאלה! מה זה? אריאלה, את בסדר? את בסדר? די, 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 זה נגמר, די. לא התכוונתי, אני לא התכוונתי. אני יודע, אני יודע. לא, אני דרסתי אותה. אריאלה, אני כל כך מצטער. אני מקווה שפעם את תוכלי לסלוח לי. תני לי לנסות לעזור לך. אתה לא מבין. זאת אשמתי. כל מה שקרה זה באשמתי, ואני אצטרך לחיות עם זה כל החיים. ואני אעזור לך. מה עדיף? לברוח מזה? לחפש לעצמך עונש כל החיים, זה מה שאת רוצה? להיות כמוני? זה מה שאת רוצה? אריאלה, אני כל כך מצטער.